עיובין דף ל"ז השיעור מתחיל בעזרת השם עשר שורות אחרונות של הדף הקודם. עומר רב, לסה למסניסן מדתוני איוי. מה ששנינו במשנתנו, למדנו בשיעור הקודם, ששיטס רבי יהודה היא שיש ברירה ולכן, אם אדם הניח עירוב תחומי לשני הצדדים למזרח ולמייריב והוא אומר, למחרת אני אשמע איזה חכם הגיע כאן, איזה חכם הגיע כאן, אם היו שניהם רבו יסוב אומר רבי יהודה, הוא יכול מחר להחליט, הצד הזה אני רוצה שהעירוב יהיה. ואנחנו אומרים, יתברר למפרע שהעירוב הזה הוא, הוא גם רצה מערב שבת. זאת אומרת שיש ברירה. המשנה הזו לסה. המשנה הזו איננה עיקר, כי יש לנו סטירה לדברי המשנה הזו, מהברייסה שם חכם שנה. דתונה איוי רבי יהודו עימר, אי אין עודו מסנה על שני דבורים כאחוד. הוא לא יכול להתנות שמחר יתברר. זאת אומרת, הוא מניח עירוב לשני הצדדים, והוא אומר לאיפה שאני ארצה מחר, העירוב הזה יחול. אלו אם בוא חוכם למזרח, עירובו למזרח. ואם בוא חוכם למה עיריב, עירובו למה אבל לכאן ולכאן לא... זאת אומרת, דווקא כשיש חכם אחד, חכם אחד מגיע, הוא לא יודע אם הוא מגיע למזרח או שמגיע למערב, הוא יכול להניח עירוב לשני הצדדים, ויאמר מחר יתברר איפה החכם הגיע, שם מהיר הוא יתפוס, אבל הוא לא יכול לומר שמחר אני אחליט איזה חכם טוב לי כשבאים חכמים משני הצדדים. שואלת הגימוריה, מה ישנה לכאן ולכאן דלוי? דאם ריירה, למזרח למיירי ונאמי עם ריירי. כי הגימוריה הבינה שמדובר שהחוכם עדיין לא הגיע, לא למזרח ולא למיירי, והוא נמצא כמעט ששת אלפים אמו רחוק מהיר. ורק למחרת הוא ייכנס, למחרת יתברר אם הוא נכנס לכאן או נכנס לכאן. אז שוב צריך להגיע לברירה, אז מה זה משנה אם הוא אומר שמחר אני אחליט איזה חוכם אני רוצה כשיש שני חכמים משתת זדים, או שהוא אומר מחר יתברר, החוכם נכנס כאן, אז רציתי את זה, החוכם נכנס כאן, רציתי את זה, זה גם צריך להגיע לברירה. אומר רבי ירחנון הוא כבר בו חוכם, הביודא מתכוון, בברייסא שאיו הביא, שאם הוא מתנה שדבר שצריך להתברר מחר, בין אם צריך להתברר מחר אני אחליט איזה רבה אני רוצה, או מחר יתברר איזה, לאיפה הרבה נכנס, באמת העירוב לא חל. רק הוא אומר, אם הרבה כבר נכנס, הגיע כאן רב אחד חכם אחד, והוא כבר נכנס לתוך תחום העיר, רק okay. הוא לא יודע, יש לו חיסרון ידיעה, אם הוא נכנס בצד הזה או בצד הזה. אז הוא יכול להניח עירוב לכאן ולכאן, ואומר, מחר יתברר לי איזה עירוב היה נכון, כאן לא צריך להגיע לבריר, לא צריך לקרות משהו בשבת. שאז צריך לברר למפריע, מה שקרה כבר קרה, רק אני עוד לא יודע. ומתברר אחר כך שהחכם היה כאן, בצד מזרח, אז העירוב הזה היה כאן. ממילא בזה רבי יהודה מודה, אבל היכן שצריך להגיע לבריירה, רבי יהודה לא סובר בריירה, ולכן משנתנו איננה עיקר, היא מוטעית. שואלת הגימור אדרבה, לסל דהיימא מס ניסן. יש לך סתירה בין ברייסה למשנה, משנה יותר מדוקדקת מברייסה. אז הפוך, תאמר שהברייסה שעה יושנה, היא לא מדויקת, והמשנה מדויקת. עונה הגימור, לא כדאי תוך. דו שם עינלה יש לי עוד הוכחה, ששיטת רבי יהודה לרבי יהודה דלסט לי ברירה. דתנן. אהלו ייקח יין מבין הכוסים. אדם שלקח חבית יין, כמו שנראה החבית, יש בה מאהלוג של יין, הוא קנה את זה מקותי. אז רש"י מביא שלמעשה בגימור החול, מבואר שגזרו על אקוטים שדינום כגויים ויינם אסור, אבל היה שלב לפני זה שעוד לא גזרו על יינום, אבל אקוטים לא הקפידו על תרומות או מעשרות אז הוא חייב לאסר זאת. אבל אין לו כלים, הוא צריך להוציא תרומה לכלי, להוציא מייסרישי לכלי, מייסרשני לכלי, אין לו כלים. אז הוא אומר כזה דבר, אוי מאו, שני לוגין, שאני עושה לאפריש, אם יש לו 100 לוג, עין בין וניס בתרומל זה אחד מחמישים, זה שני לוג. שני לוגים שאני עשיתי להפריש, הרי אין תרומה. זאת אומרת, הם עכשיו תרומה. איפה התרומה? אני לא יודע. מחר יהיה לי כלי, אני אוציא שני לוגים. התברר למפרע שאלו הלוגים היו התרומה בדקה הראשונה כשאמרתי את המילים האלו. אחר כך הוא ממשיך. עשור, עשור לוגים שאני עתיד להפריש, עשרה ממאה, מייסר רישן. טישו, אחרי שהורידו עשרה נשאר רק תשעים, צריך להוריד עשירית למאיסר שני, טישו מייסר שני. הוא ומייכל בשוייסע מיד, מסביר רש"י, מייסר שיני, אתה יכול כבר עכשיו לגמור עם זה. אתה אומר, טישו בזווית הזו, אין מייסר שיני, ואני מיד מחלל על זה על מעות, והמייסר שיני כבר לא צריך אחר כך להעביר לכלי. אבל אחר כך, למחרת, הוא מעביר שני לוגים והתברר למפרש שזה היה הטרומה, מעביר לכלי הסורו שמתברר למפרש שזה היה המייסר ראשון, הוא כבר יכול עכשיו לשתות על סמך זה שאחר כך התברר. דברי רבי מייקוס עובר יש ברירה רב יהודה ורבי יויסי ורבי שמען אויסרין כן סוברים הם בריירה אז רואים ששית אז רבי יהודה זה אין בריירה אז זה מתאים למה שאיועי שנה במשנתנו איננה עיקר. ולא לא להפך לסלעאיועי ממסליסני יש לך סתירה בין המשנל לברייסא של איועי? משנה יותר מדויקת רבי יהודה כן סובר בריירה. ולוהוד דיקטוני רבי יהודה ורבי יויסי ורבי שמען אויסרין בשני לוגין שאני הוא שנה זוגות זוגות לא אחר כך שלושה אוסרים, אלא כתוב זו וזו זו זה כתונה, דברי רב מאיר ורב יהודה, שניהם סוברים בריירה. והזוג השני, רבי יויסי ורבי שמענוי סוברים, כן סוברים אין בריירה, לכאורה עוד מעט נראה עוד פירושים. שואלת הגימורי, וסובה רבי יויסי, אין בריירה לכן אי אפשר להשתמש בפטנט הזה של שני לוגים שנוסית להפריש? ועוד נא, רבי יויסי הוא אמו, שתי נושים. שלכל אחת מהם היה חיוב להביא שתי תורים או שני בני יוינו, כאן, כאן זאת אומרת זוג יונים, כדי להקריב קורבן אחד לאוילו אחד לחטוס, הם, כל אחת מהם הייתה יולדת או זובו, שלקחו את זקיניהם בעירוב, הם קנו ביחד ארבע יונים. אוי שנוסנו קניהם לכוהם ביחד. אז אני לא יודע מה שלה, מה שלה, איזה שיר צקוין יקריב אוילו, הוא לוקח זוג אחד, עושה את שניהם אוילו, אוילו אחת לזוט. אוילה אחת לזו, ולאיזה שיר יצא עקב חטוס זו, כשאינו לקח שניהם חטוס, חטוס אחת לזו, חטוס אחת לזו. הוא עדין, הוא יכול לקחת, כל כן, לחלק אותו, אחד לאחד למה? כי סוברים יש בריר, ואנחנו אומרים, הוברר למפרע כשהוא לקח את האויל ואומר זו העולה של סורו. הוברר למפרע שזו הייתה של סורו. כי אם זה לא של סורו, אלא זה של השנייה, של רוכל, ואתה אותה לשם סורו, אז זה פסול, אם זה אוי לו לא, זה כשר, אבל לא יהיו לו לבעל עם חוי חויו, ויצטרך להביא עוד אחד אם זה חטא או זה פסול לגמרי. זאת אומרת שרבי יוסי סובר יש ברירה. אז תראה במה שרבי יוסי אומר בשני לוגין שאין ברירה. אומר רבי, או סום כשאיסנו, אומר רש"י, שיתנו אנשים ביניהן, שכל מי שיקריב הכהן לשמו, יהי שלה. מקשים תאיסוויז ושאר רישויינים, היינו ברי רגמורו שטוילה בדס הכויין שאויסו שיעשה יסבור על שהוא שלו. מסביר הרשש שכוונת רש"י כך, הם קנו ביחד ארבעה יונים, הם אומרים, בינתיים הכל בשותפות. מתי יתברר מה שלי מה שלך? כשהכהן ייקח, יונה אחת יאמר זו עלה של סורו, אז זה יהיה של סורו. מתי צריך להגיע לבריירה שאני צריך לומר שפעולה מסוימת או רצון מסוים יברר למפרע? כמו כאן באירו, אי אפשר לעשות עירוב באמצע שבת. הוא שם את העירוב לפני שבת, בשבת הוא מחליט וזה מוברר, מתברר למפרע מה חל בערב שבת. כאן לא צריך לחול למפרע מה שהכהן מחליט של סורו, זה היה של סורו בדקה הראשונה, לא? עד עכשיו זה היה של שניהם ביחד. מעכשיו אילך זה של סורו, זה של רוח, לכן אין כאן עניין של בריירה. ככה רשש מסביר את רש"י, אבל הוא מסביר שאתויסס כן אפשר להבין מה שאתויסס יקשה, כי זה נקרא שמוכרות שמוכר... אחת לשנייה את האוילו ומוי חור אל עוסו ושלמה ולא עוסו ולכלום. יש בספס אמס עוד פירוש בדעס רש"י. שולט הגימורי אי יוכי שכך היה התנאי ביניהם, מה אליהם הם גם היה חידוש? הרי לא צריך להגיע לכאן לבריירה בכלל, מה שהכהן לוקח, אז זה נהיה שלה. קומש מלון כדרף חיסדה. מה היה? הם קנו ביחד. אחר כך... הם עמדו ואמרו זאת, היונה הזו תהיה חטוס, זו תהיה אוי לו. לכאורה אחר כך נתנו לכהן והכהן עשה להפך, לכאורה זה פסול, לא זה כשר. דאומר רב חיסדה, הן אקינין מספרשס. כשאדם מביא כן, כן זה זוג, לאוי לו ולחטוס לא מתפרש, מה חטוס, מה אוי לו. אלו בשני זמנים, היא בלקיחס בעילים, או בשעת הקנייה, הוא קונה אומר, זה אוי לו, זה חטוס, אי אפשר אחר כך להחליף זאת. היא, אם הוא לא יחליט בשעת הקנייה, מתי הזמן השני, בעשייה אז כהן. אבל בין הלקיחה לעשייה, אי אפשר להחליט. לומדים זאת מפסוקים כמו שרש"י מביא. אדם לקח סתם כן, אחר כך אומר זו או אלא זו חטוס, אפשר לשנות. זה נקבע או בקנייה או בעשייה של הכהן. זה החידוש, אפילו שהם אחר כך נתנו שם, זה כלום. אז מה אמרנו? שרב יואיסי באמת לא סבר ברירה, כמו שמבואר בב... בברייסה של שני לוגי שנוסי להפריש. וכאן ביונים לא צריך להגיע לבריירה. והקאטיס, אוה רב יאיסי איי בריירה. ואותן יהיה. המורץ שומע לחובר, הוא שומע מחובר שהוא יוצא עכשיו לקנות משהו בשוק, הוא רוצה לקנות אגודת ירק או גלוסקה לחמנייה, אז הוא אומר, תקנה שתיים, אחת לי אחת לך. קח לי אגוד האחס של ירק או גלוסקה האחס. עכשיו החובר שהוא מקפיל על תרומס ומאייסרס, המורץ לא מקפיד. החובר הולך וקנה שתי אגודות, הוא לא החליט, זו בשבילי. וזו בשביל המאורץ, הוא קנה שניים. אחר כך הוא לוקח אגודה אחת, נותן להמאורץ. אגודה אחת, נשאיר לש... לעצמו. אין לו צורך לאסר, הוא לא צריך לאסר לפני שהוא נותן להמאורץ את האגודת ירק. דברי רבי יוסי. והחכמים אומרים? צורך לאסר. מה המחלוקת ביניהם? הכלל הוא שלחובר אסור למכור להמאורץ דבר שאינו מתוקן. כי המורץ לא יעשר זאת, הוא יסמוך על המורץ, שאתה קנית את זה מהמורץ. המורץ זה דמאי, אתה הולך, מוכר את זה למורץ אחר, הוא לא יפריש מזה. אסור לך למכור את זה למישהו אחר, אסור לך לתת את זה למישהו אחר, שהוא לא יפריש מהדמאי. אתה צריך קודם להפריד, אחר כך לתת לו. אומרים חכומים, אתה קנית סתם שתי אגודות. אחר כך אתה לוקח אגודה אחת, אתה נותן אותה למורץ. אולי זו האגודה באמת שקנית לעצמך. אתה עכשיו מחליף עם המורץ, אתה משאיר את שלו אצלך ואתה נותן לו נ תאסור לך לתת, הוא דבר שאינו מתוקן. צריך להפריש קודם תרומס ומייסרס, אחר כך, תרומס לא צריך מדמיים מייסרס, ואחר כך תיתן את זה למורץ. רבי יואיסיס סובר, לא צריך, למה? כי אומרים יש בריירה. כשאני לא אמרתי מה לי, מה למורץ, אחר כך אני לוקח אחד, אני נותן את זה למורץ, אני אומר, מתברר למפרע שזה מה שקניתי לו. לא. ולעולם לא הייתה כאן החלפה בינינו. אני פשוט הייתי שליח להביא לו, וזה לא שלי, אני לא מוכר לו, אני לא נותן לו, אז אני לא צריך לאסר. אז רואים שרבי יויסי הוא סובר יש בריירה. עונה הגימורי איפוך, צריך להפוך את השמות. רבי יויסי סובר שהוא צריך לאסר, ואחר כך הם סוברים שלא צריך לאסר. תושמה, מביאה הגימורי עוד ברייסי. האוימר מייסר שיש לי בבייסי, יש לי מייסר שני בבית, אני רוצה לחלל זאת על כסף. מחולל על סלע שתעלה ביודי מן הכיס. יש לי כאן, כאן ארנק מלא סלויים. הסלע הראשון שיצא מן הכיס, על הסלע הזה אני כבר עכשיו מחלל זאת. כאן צריך להגיע לבריירה. כשהוא יוציא את הסלע מהכיס, אנחנו אומרים, הסלע הזה, הוא יתברר למפרש שעליו חלה החילול מייסר כבר אז. רבי יוסיימה מחולל, זאת אומרת שרבי יוסי סובר בריירה. האמת, בסייפה שם שנינו, ואחר אומרים, אין מחולל, כי הם סוברים שאין בריירה. אז אומרים שרבי יוסי סובר בריירה? עונה גימורי צריכים להפוך את השמות גם כאן. אם רבי לא יחילל, וככויים אומרים חילל חיילל. שואלת הגימורי, היה לך כאן שתי ברייסס שרבי איסי לכאורה סובר ברירה. יש לך ברייסה אחת ששני לוגי שאינו עשיד לאפריש שרבי איסי לא סובר ברירה. אז מה, אתה הופך שתי ברייסס בשביל אחת? תעשה להפך. ומאי חוזיס דה אפריסטרטה מכם מחודי? איפו חודי מכם תרתי תהפוך שם ותאמר שרבי איסי סובר. כמו רב מאיר שאפשר לעשות את שני לוגי שאינו עשיד לאפריש. עונה הגימורי, הברייסה השנייה שהבאת עכשיו של מייסר שיש לי בבייסי, עובדה יפחתניה, ממילא צריך להפוך שם את השמות, כך מוכח מהמשך הברייסי. דקוטונס היפה, ומוידר רבייסי, באוימר, מייסר שיש לי בטור בייסייה מחולל אל הסלע חדוש או שתה לביודי מן הכיס, וכפי שיבואה לאלון בכיס יש לו רק סלע חדשה אחת שחילל. למה? כי כאן לא צריך להגיע לבריירה, יש כאן רק סלע אחת, אז עכשיו הסלע היא כמו שהיא, עכשיו נהיית מחולל עליה המאיסו. מי דקום הרוכש שבזה מודה רבי יויסי שחילל, מקלע שהגרסה הנכונה ברי שדה הוסום, שאמר סלע שטה לראשונה, לא היא חילל. ממילא אז הפוך, יש לי שתי ברייסס שרבי יויסי לא סובר ברירה גם כאן במאיסר שני שהוא מחלל, וגם הברייסס ששני לוגי של נוסי להפריש. אז הברייסה היחידה של הבורת שמה לחובה, שם צריך להפוך את השמות. שרבי יויסיס סובר, שצריך להסר כי אין ברירה. שאלות עכשיו הגימור, מה שהסברנו מקודם, אי סלע חדוש או אי דומה. אי די כתרתאות לס. יש לו שתי סלעים חדשים, או שלוש סלעים חדשים. אין לו לא, מי די, יש ברירה? רבי יויסיס אומר, הוא אומר שסלע חדוש יש שער לביודים מן הכיס, זה חל, למה? אנחנו אומרים, יתברר למפרש, זה הסלע שעליה חיללו. היינו כמייסים, מה ההבדל בין סלע חדוש או לסטלע סתם? שוב, צריך להגיע לבריירה. אלו לו דלק לא חודש, יש לו רק סלע חדשה אחת בכיס, כמו שהסברנו מקודם. מאי טלה? אז מה הוא אומר? סלע חדושו שטלה ביודי מן הכיס. מה היא צריכה להעלות? טלה ראשונה, זו שנמצאת, היחידה. עונה הגימורה, באמת מדובר שיש רק אחת, ולכן לא צריך להגיע לברירה. רק היידא דה טונה רי שטלה, טונה סייפנה מטלה. מסבירים טייסס מה החידוש? אם באמת יש רק סלע חדשה אחת ולא צריך להגיע לבריירה, אז מה החידוש? ודאי שהחילול חל. אומרים טייסווס וקומשמא לון דלו גזרינן שלא תחול, שלא יחול החילול, או אותו אחד די קטרטו איתלס. לא גוזרים, אם יש לו רק סלע חדוש אחת, החילול חל. אומר לי רובה לרב נחמן. רובה הבין שאפשר להבדיל בין דינים דוי רייסה לדינים דרבונו לעניין בריירה. אפילו שמוצאים תנועים שסוברים שבדוירייסה אין בריירה, אבל לכאורה בדרבונון צריכים כולם לסבור שיש בריירה. שואל רובת רב נחמן, מן היי תנא, מי הוא התנא שמצאתי, דאפילו בדרבונון לסט בריירה? נתניה, אומר לחמישו, אדם לוקח מזון שתי סודס, אומר לחמישה אנשים, תשמעו, אני יוצא עכשיו מחוץ לעיר, אני מזכה לאחד מכם, לחלק מכם, את העירוב. ואני שם עבורו עירוב. אבל עדיין לא מחליט למי, אחר כך אני אחליט למי. הרי אני מערב על איזה ממשר מכם שארצה. רות סיסי, איזה שאני אחליט שהעירוב עבורו, יילך ילך. עירוב, שמתי בשבילו עירוב. לא ירות סיס מי שאני אחליט שלא, לא יילך אז עכשיו כך, רוצו סמי בויד אם כבר לפני כניסת שבת הוא החליט, אותו אני רוצה, אותו לא, אותו כן, עירוב הוא יעירוב. אבל אם הוא מחליט רק משחשכו, אין עירוב הוא יעירוב. כי צריך עכשיו להתברר למפרע, שמה אומר שהוא רוצה לא, רוצה לא, כך גם הוא רצה בזמן כניס העירוב. לא מינ בריירה, אפילו שכל דין עירוב ותחומין הוא רק מדה רבונן. כך רוב שואל את רב נחמן, מי הוא הטען הזה? איש תיק ולא יאמר לי ולא מידה, הוא לא ידע לענות לו. שואל את הגימור למה הוא לא יודע רב נחמן? ולימי ליתן דבי איוי הוא. הבאנו מקודם ברייסה, איוי אומר בשם רב יהודה, שלעניין עירוב שו דה רבונן אין בריירה. עונה גימורל לא השמיעה לי, רב נחמן לא שמע את הברייסי של איוי. אומר רבי יוסף, רבי יוסף אומר, מה אתה שואל מי הטנא? טנא שקלס, מעל מכל הטנאים, לקחת מהעולם, נעלמו לך כל הטנאים? טנאי זה מחליקס מפורשת, נתניה. הרי נים מערב לשבוסויס של כל השונו. אדם לוקח למשל חבית יין, שנשמרת להרבה לה זמן. הוא יוצא מחוץ לאירו, באיזו מקום, הוא שם את זה במקום שמור, הוא קושר את זה, זה יהיה מונח שם כל השנה. עכשיו הוא אומר, אני לא רוצה כל השנה שיהיה לי עירוב לכאן. כל בן אש של כניסת השבת, יחול לעירוב. כי יש שבתות שאני רוצה, יש שבתות שאני לא רוצה. כי העירוב הוא גם עושה לי חובה. ברגע שיש לי עירוב כאן, אני לא, אני לא יכול לצאת מהצד השני של העיר, אני לא יכול לצאת אפילו פסיעה. או אם הוא עשה שם אלף, הוא יכול לצאת לצד השני רק אלף. אז הוא אומר, כל שבת ושבת אני אחליט. רוציסי ילך שבת שאני ארצה שהעירוב יחול, זה יחול. לא רוציסי לא יהיה ילך. אז עכשיו כך, כל השבתות של כל השנה, רוצא מבוידיואים. מגיע ערב שבת ומחליט השבת הזו, אני רוצה את העירוב. אז ודאי שעירוב או יעירוב. אבל אם, מי שחשיכו. אם באמצע שבת, אחרי שנכנסה שבת, אומר, השבת הזו, אני רוצה. ורציתי כבר בערב שבת, אומרת, עכשיו הוא מברר שהוא כבר רצה בן אשמושס. רב שמעון או אומר, עירוב או יעירוב. ואחר אומרים, אין עירוב זאת אומרת, יש לי כאן מחלוקת מפורשת, האם בדרבונון של עירוב, יש בריירה, או יאים בריירה. עכשיו כך, רבי יוסף ממשיך, יש לכאורה כאן סתירה, רב שמענו הסובר שיש בריירה, ואושם עינא לרב שמען דלסטלי בריירה, איפה? בב... בברייסה שלו לקח יין לבין הכוסים, רב הוא מהזוג השני שסובר עם בריירה, כאשר לרב שמען דרב שמען, אין לו ההיפוך, בהכרח צריך להפוך את השמות, רב שמענו אומר אין עירוב ויהיה עירוב, ואחר כך אומרים עירוב ויהיה עירוב. מתייסס מסביר שרבי יוסף רצה הרי לומר לרובה מי הוא הטאנה שסובר שאין ברירה בדרבונן. אז לפי הגרסה שלפנינו שוב אין לו שם של טאנה חכומים. אז הוא אומר בהכרח צריך להפוך את השמות, אז יש לך את הטאנה רב שמן הוא שאומר אין רוב או יירוב. שואלת הגימורי מהי קשי? הרי אמרנו רובה הזכיר שיש הבדל מן דרבונן לדי רייסה. אם כך אין כאן בכלל סטירה בדאס רב שמן. דילמה כי לסטלי לרב שמעם בריירה בדוירייסה ואחרי משני לוגי שאני עושה להפריש. זו שאלה של דוירייסה של תבל, לכן הוא אומר אין אבל בדרבונון בשאלה של עירוב איסטלי. עונה גימורי כוסוב הרב יוסף מנדה איסטלי בריירה לא ישנה בדרבייסה לא ישנה בדרבונון איסטלי. ומנדה לסטלי בריירה לא ישנה בדרבייסה ולא ישנה בדרביונון לסטלי. אז למעשה תייסס מתקשים ונשארים בקושייה, אז מה רבי יוסף הביא לרובה? והרי רצה להוכיח לרוב מישהו שסובר בדירבונן, אז תייסס מתקשים בזה. אז למעשה הבאנו שיש לכאורה סטירה בדאס רב שמען. בשני אילוגי שאני עושה לאפריש רב שמען סובר שאין בריירה, וכאן בעירוב רב שמען סובר שיש בריירה. אז רב יוסף אמר, צריך להפוך את השמות. תירוץ אחד, לכאורה היה לנו עוד תירוץ, שישר להבדיל בין דירייסא לדירבונן. מביאה את תירוץ שלישי. רובו אמר, באמת רב שמען סובר יש בריירה, ולכן בעירוב, או יאירו, אפילו שהוא מחליט רק באמצע שבת, שהשבת הזו הוא רוצה. למה בלוקח יאיל בן הכוסים אי אפשר להפריש על העתיד, זה לא בגלל שאין בריירה. אלא שיינא אוסום בתרומה. דבינן ריישיס, כתוב בפסוק ריישיס דגון חו ותירוישכו. היא צריכה להיות מובדלת משייריה, היא הראשית. ריישיס ישיורי אוניקורים. וממלך אומר שני לוגי שנוסיד להפריש יהיו עכשיו תרומה. נכון שיש בריירה והתברר אחר כך למפרע שזה הטרומה, אבל זה לא ניכר השני לוגין, לא ניכר איפה הטרומה, איפה השיריים, אז זה לא יכול לחול. אומר לאביים, אלו מעטו שיש כזה דין, אוי לפונוב שני רימוינים של תבל. ואומר, אם ירדו קשומים היואים, יהי זה, טרומה על זה. הרימון הימני, יהיה טרומה על הרימון השמאלי. ואם לא ירדו קשומים, יהי להפך. אם לא ירדו קשומים היום יהי זה, טרומה על זה. או חנאמה, בין יורדו, בין לא יורדו, דהיים בדבור אוף כלום, כאפילו שאני אומר יש ברירה, אבל אין שירוני קורין, בשאסה חלויס, לא ניכר מה הטרומה מה השיריים. וכי תהיים או חנאמי ואותנן. אדם יש לו קרי של תבל, והוא אומר, טרומס הקרי הזה, הוא מהס רויסוב, הטרומה, המייס הרישן, המייס השני, בית או יחוי. או שיש לו קרי של מייס רישן, והוא אומר, הוא טרומס מייס הזה, בית או יחוי. אפילו שלא בירר איפה הטרומה, איפה השיריים, הוא אומר בתוך ובאמצע. רב שמענו אמר קור <אז> ראשם. אז רש"י אומר, מי נפקא מין עדיין לא יאכל לאכול זאת. אלא אם כן הוא כוין בירושלים, הוא יאכל לאכול זאת, כי ממילא מותר לו טרומה, ממילא מותר לו מעש השני בירושלים, אבל חוץ לירושלים או זר לא יאכל לאכול זאת, כי לא יודעים איפה הטרומה, איפה השיריים. אומר ראשי נכון אבל קור ראשם, עד עכשיו מי שאכל זאת אכל תבל, ועכשיו מי שיאכל זאת, הוא אכל תרומה, הוא אוכל אבל למעשה, מה כתוב כאן? קור רעשיים. אפילו שלא ניכרים השיריים, לא יודעים איפה טרום, איפה השיריים. אז למעשה רש"י אומר, אז הקושייה היא בעצם מהמשנה הזו של טרום הסקרי. אז מה הבעיה צריך להתחיל אם אין לו אלו מעטול שני רימוינים? אומר רש"י אינו חן הוא רק רצה לבטא יותר את הקושייה. העיקר הקושייה מהמשנה. עונה גימור אשיינו אסום, דאי כסביבוב. נכון שלא יודעים איפה הטרומה, איפה השיריים, אבל יש שיריים מסוימים שמבוררים, מה הקצוות של הקרי. והרי הוא אומר בתוכוי, הקצוות ודאי לא טרומה, הקצוות שיריים, מספיק לי שחלק מהשיריים מבוררים, כדי שיהיה כאן טרומה. אבל כשהמדע אומר שני לוגין, ואין כאן שום שיריים מבוררים, הטרומה לא חלה. ואי בו יסיימהם תירוץ רביעי על אסתירא בדאס רב שמן. באמת רב שמן סובר בריירה, ולכן באירוב, אירוב ואירוב. מה שהוא חולק על רב מאיו ואוסר לומר שני לוגים שאני עשיד להפריש זה לא בגלל שהוא לא סובר ברירה, הוא סובר ברירה. כדקותון את איימן כתוב בברייסם מה הטעם שהוא חולק על רב מאיו. אמרו לו, יאמרו לו רב שמע ורב יאיסי לרמי יא יא תומוידה שמו איבו כהנויד ונמצא זה שויסת וולים למפריה. הוא אמר שני לוגים שאני עשיד להפריש יהיו תרומה מעכשיו. הוא מתחיל לשתות. בסוף הוא לא יפריש את הטרומה. תקראת תקלה. אה, חבית תיבקע, תישבר, היין יישפך, ולא הייתה אפרושה בסוף, אז כל הטרומל לא חלה, אז התברר שהוא שתה תבל, לכן אסור לעשות זאת. הוא או אומר, למה היה להם רמייו? לק שיבוקה, לא צריך לחשוש, שהיא שיבוקה נדבר אז. אפשר לשמור שלא היא ייבקע, לא צריך לחשוש. אז רואים שזה הסיבה שרב שמען חולק על רמייו, לא כי הוא לא סובר בריירה, ולא כי הוא לא סובר, ולא כי הוא סובר שצריך שירו אני קורא. שואלת הגימור, למה היא דה סולדיקה דייטין מי קורש, הטעם שרב שמן, ובייני רישי ששירו אני קורין? וכמו כן מוסיפים הטייספס למה שסברו תחילו, שהוא סובר כשאין ברירה, לכן הוא חולק. אם כך, איך מתאים מה הש... שכתוב בברייסק כאן? מייקו אמרלי, ששמו היא בו כאן, לא יודע, הסיבה שהם חולקים זה משהו אחר? עונה הגימור, אוכל קאמרלי, הם טענו כך לרמי יום. לדידה אני אפשר לעשות את השני עילוגי שלנו עשי להפריש, בייני רישי ששירו אני קורין? או, אנחנו לא סוברים בריירה, לדידוך, נכון, אתה סובר בריירה, אתה לא סובר שצריך שירוני קורין, אבל יא תמוהי דשמו איבוקה אנויד ונמצא שויסת סטבוולים למפריעה. הוא אמר להם, לכשאיבוקה לא צריך לחשוש. עד כאן דף ל"ז.